דשמיא, אנחנו ממשיכים בזוהר הקדוש בסוף פרשת ויחי. אז אנחנו הגענו לפסוק ויבואו עד גורן האתד, שכבר עזבו את מצרים עם כל הקהל הגדול הזה, ענק, היו מלא מלא מלא, באו ללוות את יעקב אבינו לארץ כנען, זה ארץ ישראל שנקרא בזמנו ארץ כנען, לחברון, לגבור את יעקב מערת המכפלה. אז פה היום בעזרת השם נתחיל עם החידוש של רבי יצחק. רבי יצחק פתח ואמר, אז כמו שאמרנו כמה פעמים, שפתח הכוונה חידוש חדש, שאפילו בעליונים לא ידעו אותו. זה כך אומר הרעג, רבי אברהם גלנטי בשם הרמק, בשם רבי משה קורדוברו, שאפילו בעליונים לא ידעו את החידוש הזה. לכן אומר רבי יצחק פתח ואמר, ויבואו עד גורן האתד, וכתיב ויר יושב הארץ הכנעני את האבל בגורן האתד. זאת אומרת שאלו שהיו הגויים, האומות העולם שהיו גרים בארץ כנען, שהגיעו לגורן האתד, הם ראו את האבל הגדול, אבל הגדול שהביאו את יעקב אבינו, לגבור את יעקב אבינו. הרי יעקב אבינו נכד של אברהם אבינו, אברהם אבינו הוא היה מוכר בכל העולם כולו, לא היה מישהו שלא הכיר את אברהם אבינו, כולם הכירו אותו. אז ודאי שהכירו את הבן שלו יצחק, וגם הכירו את יעקב אבינו הנכד. ויאמרו אבל, אבל כבד זה למצרים, על כן קרא שמה אבל מצרים. אז לכאורה, כן, זה צריך גם להבין, אומר שאבל מצרים, זה האבל של מצרים. טוב, יש כמה סיבות, אפשר להגיד את הסיבה הפשוטה, כי שבא יעקב אבינו בארץ מצרים, היה ברכה גדולה. כי הרי יעקב אבינו מתי הגיע לארץ מצרים? הוא הגיע אחרי שנתיים של הרעב. אז כמה שנים היה צריך להיות עוד הרעב? היה צריך להיות עוד 5 שנים לרעב. רק הוא הגיע, כל המים של הנילוס עלו אגדותיו ונהיה שפע גדול במצרים. זאת אומרת, זה הפסיק, הרעב הפסיק. אז היה ברכה גדולה. לכן האבל הזה, הכוונה שכל בין ברוחניות, בין בגשמיות, הברכה של הצדיק. אבל עכשיו נראה בעזרת השם את החידוש של רבי יצחק. הנקר האם, אית להסתכלה בהו. אומר הפסוקים, יש להתבונן בהם. מה אכפת לנו דינון עתו עד גורן האתד? אז עכשיו נראה את השאלות של רבי יצחק. הוא אומר, קודם כל, מה נוגע לנו שהם באו עד גורן האתד? תגיד לי, מה זה? מה למדת מזה? וכי אתה זוכר, מאז שאדם לומד חומש, הוא זוכר שהוא למד משהו בזה שבאו לגורן האתד? לכאורה שואל רבי יצחק, מה לומדים מזה? למה התורה צריכה להזכיר את המקום הזה? אז עומק השאלה, שלא יכול להיות, לא יכול להיות שהתורה תזכיר מקום שאין לו שום נפקא מינה. ודאי שלא. כל מה שהתורה מזכירה, זה נקרא תורה. זה נקרא תורה. מה זה תורה? בלשון הוראה. הוראה, אתה צריך ללמוד מזה משהו. מה טעמה התקנת אבלותה דה למצרים? ומה הטעם שנתקנה ונתייחס אבלות זו למצרים? שאלה שנייה, למה אתה מייחס את האבלות של יעקב למצרים? תגיד לעם ישראל, כמו שאמרתי מקודם, ברוחניות, בגשמיות, בכל המובנים, זה אבל, ותגיד לכל העולם, תגיד לכולם, כי זה צדיק יסוד עולם, שהוא היה צדיק שהחזיק את כל העולם. אז למה דווקא אתה מייחס את האבל למצרים? דה אבל ישראל מבעלה, מה היא טעמה למצרים? הרי אומר רבי יצחק, צריך להגיד אבל ישראל היה לו לומר. ולמה אמר אבל מצרים? אומר רבי יצחק, אלא אחי אמרו חכמנו, זה איפה בתוספתא? יש תוספתא בסוטה, בסוף פרק י', התוספתא אומרת, כל ההוא זימנה דאבה יעקב במצרים מתברך הראה בגילה. אומר, כל הזמן שיעקב היה במצרים נתברכה הארץ בשבילו. זה מה שאמרתי מקודם. זאת אומרת, ברגע שדרך הצדיק במצרים, כל הארץ נתברכה. וזה גם כתוב בחז"ל. יש חז"ל שאומר, משהו מדהים, אומר, תכף לתלמידי חכמים ברכה. כך אומר,
תכף לתלמידי חכמים ברכה. ברגע שהתלמידי חכמים, ומסמל התורה מזה, זה יעקב אבינו, תיתן אמת ליעקב. אז כל הארץ מישראל מתברך. ונילוס, הווה נפיק ואשקה ארעם. ונהר הנילוס היה יוצא ומשקה את הארץ. וואלה, וואלה. כי הרי ברעב הנילוס ירד. להבדיל, כן, זה כמו בכנרת. שחס ושלום אין מספיק גשמים, אז זה יורד. יש גשמים, זה עולה. שאז זה הברכה. אז כב יכול אותו דבר. הנילוס ברעב ירד, עכשיו שבא יעקב אבינו עלה. ועוד פסק כפנה בגיני די יעקב. לא, לא, לא רק זה, שנפסק הרעב בזכותו של יעקב, שהיה צריך להיות עוד 5 שנים, הוא הפסיק אחרי 2. ואחר שמת יעקב אבינו, חזר הרעב 5 שנים. אומר רבי יצחק, זה התוספתא אומרת. התוספתא אומרת שברגע שנפטר יעקב אבינו, חזרה הרעב 5 שנים, השלמה. השלמה למה שלא הייתה. זה כאילו הוא בא, הוא עשה פוז, מכיר את הפוז? עשה הפסק. פרדה. הפסקה, הפסקה, לא הפרדה, הפסקה. הפסקה, הרעב תמשיך אחר כך. היא המשיכה 17 שנה אחר כך. 17 שנה, 17 שנים אחרי שיעקב נפטר, אז המשיכה הרעב 5 שנים. ועדה מצרעה, עבדו אבלותה והתקנה עליהו. ועל כן המצרים עשו אבלות ונקרא על שמם. פתח ואמר, אומר רבי יצחק, את הפסוק בתהילים, בפרק כ"ו, פסוק ב', מי ימלא אל גבורות אדוני, ישמיע כל תהילתו. אומר דוד המלך, מי ימלא אל גבורות השם, איי איי איי, מי יכול ישמיע כל תהילתו. סתם דרך אגב, למדנו מפה, שאסור להגיד יותר מדי שבחים, על הקדוש ברוך הוא, מה שמשה אמר, האל הגדול, הגיבול והנורא, זה מה שהגדול, הגיבול והנורא, מה שאמר משה, אתה לא יכול לבוא להוסיף. להוסיף עכשיו, כמו שכתוב בגמרא, העיזוז הגדול, אי אפשר להוסיף. מה שם משה. לכן, כי אם לא, אומרת הגמרא, אם לא משה, אז מי ימלא לגבורות השם? מי יכול להגיד את הגבורות? ישמיע כל תהילתו. אתה יכול להשמיע כל התהילה, כל השבחים של הקדוש ברוך הוא, אתה יכול להשמיע? ודאי שלא. לכן, מה שאמר משה. זה דרך אגב מה שלמדנו מהפסוק הזה. אבל אנחנו נראה עכשיו את החידוש של רבי יצחק. היי קרא הוקמו. פסוק זה כבר פירשו במדרשים. זה מה שהסברתי. במדרשים זה מה שהסברתי, זה לפי הפשט. עכשיו בוא נראה מה מפרש רבי יצחק. אבל אתה נדקדק בלשון הכתוב. מה הוא ימלל? למה אמר הכתוב בלשון תרגום? היה צריך להגיד ידבר. היה צריך להגיד, מי ידבר גבורות השם? ימלל מלשון ממלל. ממלל הכוונה, מילול, זה בארמית, זה בלשון תרגום. אז למה דוד המלך משתמש כמו יגר סעדותה, יגר, זה לשון תרגום בתורה. כל פעם שהתורה, או פה דוד המלך, בכתובים, הוא משתמש בלשון תרגום, למה? זו השאלה. ידבר מבעלה בלשון הקודש, ויתאמה דאורכי דקרא, אחי הוא. האם אתה רוצה להגיד, אומר רבי יצחק, שדרך הכתוב, כן הוא, לכתוב פעמים רבות בלשון תרגום, כמו שכתוב, דה קראי אינון אחי. כי יש מקראות, יש פסוקים בלשון תרגום. אומר, זה לא מספיק בשביל תשובה. זה לא מספיק, זה לא תשובה מספקת. מה? אתה יודע מה, יש עוד פסוקים שכתוב בלשון תרגום. אומר, זה לא מספיק בתשובה. לא, אין לומר כן. דקו להו להחזאה מילה כעתיין. למה אתה לא יכול להגיד את התשובה הזו? כי כל הכתובים שיש בהם איזה שינוי, מהרגיל באים להראות על איזה סוד שרמוז בהם. אומר רבי יצחק, אם יש שינוי בכתוב, זה בא להגיד לך סוד. אז מה הסוד פה? אומר רבי יצחק, גם פה. אוף הגוונה, גם פה. אוף הרה להחזאה מילה כעתיה, אז גם פה. זה בא לומר סוד. לכן כתוב, מי ימלל, בא להראות לאיזה סוד. והוא, מה הסוד הזה? כי מי ימלל פירושו בלשון כותף, כותף וחותך. מה זה כותף וחותך? יש פסוק בתורה, פסוק בתורה שאומרת, כדכתיב, וכתבת מלילות. מה הכוונה? אומר רבי יצחק, וכתבת מלילות על שם שכותף וחותך
את השיבולים הנקראים מלילות. מלילות, גם בהלכות יום טוב יש את זה. איזה מלמלות מלילות. מלילות הכוונה זה השיבולים שאתה מפריד, מפריד את הגרעין מהמוץ, מפריד מהקליפה שלה. בדיוק, בדיוק, זה כותף. אז הוא אומר כותף וחותך את השיבולים הנקראים מלילות. גבורות השם. אומר גבורות השם, לכן כתוב בלשון רבים. הבנת? לכן כתוב בלשון רבים. בגין דסגיין אינון, לפי שהגבורות הן רבות, ואין מספר להם. דהכל גזרה דדינה מתאמן קעתיה. לפי שכל מיני גזרדין באים משורש הגבורות, שבבינה הנקראת הוויה בניקוד אלוקים. אתם ראיתם הרבה פעמים בתהילים למשל, גם כן, כתוב את ההוויה, אבל הניקוד זה אלוקים. מה זה הניקוד אלוקים? זה חטף סגול, כוונה שבע וסגול, אחרי זה יש לך חולם, אחרי זה יש חיריק, בהוויה. אומר זה הבינה, הוויה זה הבינה, אבל דינין מתערן מינה. זה הגבורות שיוצאים מהבינה. אומר ועלדה, ועל כן אמר הכתוב, מי ימלל גבורות השם, שפרושו מן יהוד יסלק ויעבר גזרה חדה, מאינון גבורן דעביד קודשיה בריחו. מי הוא שיסלק ויעביר ויחרות, ויחרות אפילו גזרה אחת מאותן הגבורות שעשה הקדוש ברוך הוא. הבנת? זאת אומרת, מי יבוא צדיק ויפסיק או יעצור אפילו גזרה אחת וגבורה אחת שעשה הקדוש ברוך הוא. כי כתוב בחז"ל שהצדיק הופך את מידת הדין למידת הרחמים. אומר, זה מי ימלל גבורות השם. איזה צדיק, ישמיע כל תהילה, איזה צדיק יבוא ויפסיק את הגזרה. אומר, תו עוד, יש לומר מה שכתוב. מי ימלל וידבר כל אחד, הכל היא כוונה אחת בלשון דיבור, כמו מי מלא, מי מילל לאברהם, וגם כאן ימלל פירושו ידבר. מי מילל לאברהם הכוונה, מי אמר, מי דיבר לאברהם. והיינו דהה כמה וכמה גבורן, אינו דלת לון חושבנה, כי כמה וכמה גבורות הן שאין להם חשבון, כמה מערי דדינים, כמה בעלי דינים. אתה רואה, אם לא היה צדיקים שעוצחים את זה, אז בר מינן, כל העולם היה מלא גבורות, בלי סוף. בזכות הצדיקים שעוצחים את זה, יש כמה שאי אפשר לעצור מרוב הגבורות. אבל אתה רואה שיש הרבה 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 גבורות. הוא אומר, כמה מערי טרסין, כמה בעלי מגינים, דיינו בעלי מלחמה, כמה גרדיני נימוסין, כמה מחבלים ומענישים את הפריחוקי התורה. תראי, כמה נשקים, כמה רימונים, כמה אמלח, כמה זה, כמה נומטט, אני יודע, כמה דברים מצאו בעזה. אם היו משתמשים, איך? RPG, וואו, RPG, וואו. CDC, weapons. Weapons, en anglais, en anglais. זה כללי. וואו, CD, weapons, en anglais. זאת אומרת, תראה, אם היו משתמשים בכל זה, בר מינן. אוי ווי. אוי ווי ווי, עם כל הטילים וכל הזה, אם היו משתמשים. זה מה שאומר הזוהר. אומר, הצדיקים עוצחים את זה. וברוך השם, עינינו ראו ולא זר. מה לא ראינו עכשיו במלחמה הזו, כמה מצאו ומוצאים כל יום. כל יום מוצאים. עד אתמול מצאו עוד ועוד ועוד. מצאו מפעל שלם של ייצור, של ייצור של כל הדברים האלו בעזה. מפעל שלם של ייצור. אז זה מה שאומר, זה אומר רבי יצחק. תראה מה זה, רבי יצחק, לפני מה? לפני 2000 שנה. לפני 2000 שנה, תראה מה הוא כותב. אומר, ומילולה לא יכיל למעללה לון. עד שבדיבור שהוא סוד המלכות אי אפשר לדבר אותם. לכן אמר, מי ימלל גבורות השם ובמה ידיעם ואיכן ידועות כל הגבורות? כולה הוא בהגדה דאידבר עזה דחוכמתה. כולם בלשון הגדה שיש בו סוד החוכמה, הכוונה רק על ידי החוכמה שהיא למעלה מהבינה אפשר לדעת את ריבוי הגבורות שבבינה. דעה במילולה באמירה לא יכיל למללה לון למנדע לון, כי בדיבור ובאמירה שהם במלכות אינו יכול לדבר אותם ולדעת אותם, אבל בהגדה ידיען. אבל בסוד החוכמה הנקראת הגדה הם ידועות, כי השכל הנעלם יגבילוהו בדרך כלל. אז שכל הנעלם זה חוכמה, זה חוכמה.
כי תמיך וגניז כתוב, תמיך וגניז, החוכמה שהיא הכוונה שזה דבר, כמו שכתוב בגמרא, מי שאין לו הרבה חוכמה אז יש הרבה רעש, עושה הרבה קיש קיש קריה, כן? לגינה, לגינה זה הכוונה, זה כמו תגיד הקופת צדקה, שאין הרבה מטבעות, אז עושה הרבה רעש. אתה ממלא את הקופת צדקה הרבה, אז זה לא עושה רעש. זה אותו דבר. הוא אומר, על ידי החוכמה, אתה יכול לעצור את הגבורות האלו איפה מבינה, ולא יוצאים החוצה. ולכן זה הוויה בניקוד אלוקים. כל עוד שזה בהוויה, אז זה הכל חסד. אבל אם זה יוצא החוצה, זה אלוקים, זה אלוקים, זה דינים. זה דינים. אז הוא אומר, זה בזכות החוכמה. על ידי לימוד התורה בעומק, בעומק, אז על ידי לימוד התורה בעומק, אז באמת אדם יכול להינצל מזה. אומר, ואיפה זה כתוב? הוא אומר, הוא מביא פסוק, מביא פסוק בתהילים. זה פרק קוף מם ה. קוף מם ה, פסוק ד'. אומר הפסוק, כמה דכתיב, דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו, אשרי יושבתיך. מה זה יגידו? הוא לשון אגדה. ברזדה ידעין, בסוד אגדה אפשר לדעת ולהשיג, ולהשיב גבורות השם, אבל גבורתך, דהי גבורת התאה, דהיינו הגבורה של המלכות, בה כתוב ידברו, דכתיב וגבורתך ידברו, כי אותם הגבורות, אפשר לדבר אותם ולהשיגם. ומה שכתוב, מי ימלל, אחרי זה, מה אומר המשך הפסוק? אומר, מי ימלל גבורות השם. אז מה שכתוב, ישמיע כל תהילתו. הנה זה עכשיו הגענו להמשך הפסוק. אז הוא אומר ככה, ישמיע כל תהילתו פירושו, דסגיעין אינו דדינין, דאישתמו דען ומתחברן בתהילה, שרבים הם הדינים הנודעים ומתחברים בבינה הנקראת תהילה. הנה כמו שאמרנו בדיוק, זה העניין של ההוויה עם האלוקים. וכמה חילין משריין דמתחברן בה, וכמה צבאות ומחנות שמתחברים בה כדכתיב. היש מספר לגדודיו, שפירושו שאין מספר. ועל כן, מן יכיל להשתמע כל תהילתו. מי יכול להשמיע מספר כל גדודי מעלה, הכלולים בבינה נקרא תהילתו? זאת אומרת, זה מקום גבוה מאוד. אי אפשר לדבר. לכן, כמה שאדם מביא את המיתוק ועומל בתורה והמצוות, אז הוא יכול, איך שאומרים, למתק, וזה לא חס ושלום, חס ושלום זה לא יהפוך לדינים, וישאר גבורות קדושות. כי יש גבורות קדושות. יצחק אבינו, זה גבורה, אבל זה קדושה. זה הנקודה. הנקודה אם זה יישאר גבורה קדושה, גבורות קדושות, וחס ושלום. עשיו, מה זה עשיו? זה גם גבורה. לכן יצחק רצה להחזיר אותו. זה גם גבורה, אבל זה גבורה ברמינן, זה גבורה בסתרה אחרה. אז זה הנקודה. הנקודה, אם אתה תשאיר את זה בגבורה קדושה, כי גם גבורות צריך, אבל קדושה, שמים הקדושה, שלא יהיה חס ושלום מהסתרה אחרה. ואחרי זה אומר, אז אומר ככה, כל זה להסביר את גורן האטד. אומר רבי יצחק, הנה עכשיו הגענו להסבר. ואחר הקדמה הנ"ל חוזר לבאר סוד הכתוב, ויבוא עד גורן האטד. אז בזכות ההקדמה נבין מה התורה רוצה מהמקום הזה גורן האטד. תחה זה מצרי כולהו חכימין הוו. אומר כל המצרים היו חכמים בחוכמות חיצוניות. כמו שאנחנו רואים בפרשיות האלו, שהמחשפים שהיו עושים, רוב המכות הם הצליחו לעשות. לא כולם, כי יש כאלו שהם לא, אבל אתה רואה שהיו חכמים. אבל חכמים חכמים בסתרה אחרה. בדיוק. על כן ידעו כי הוא מסתרה אחרה, הוא מסתרה דגבורה כנפקה. הם באים מהסתרה של הגבורה. כמו עשיו. עשיו הוא גם בא מהצד של הגבורה. אז אומר, הוא מסתרה דגבורה כנפקה, כמה חילין וכמה משריין וכמה דרגין על דרגין. מצד הגבורה הגדול עכשיו. יש, כמו שאמרתי, יש גבורה דקדושה, ויש גבורה חס ושלום כמו עשיו. אבל עכשיו נתחיל עם הגבורה דקדושה. אז עכשיו, בגבורה דקדושה יוצאים כמה צבאות וכמה מחנות וכמה מדרגות של מדרגות. עד דמתו לגבי דרגין תתאין. עד שמגיעות אל מדרגות התחתונות של הסיטרה אחלה. הבנת? כאילו בשורש הכל קדוש. בשורש זה קדוש. אז גם הגבורה, גם הדינים בשורשם. לכן כתוב, אין הדין נמתק
אלא בשורשו. בשורשו, כי בשורש הכל קדוש. אומר, כי משיגים של גבורה דקדושה יוצאים כוחות חיצוניים. ומצרי אבו חרשים וחכימים, והוא, המצרים היו מחשפים, והיו מבינים מביניהם חכמים, וידעין צטימין דעלמה, והיו יודעים דברים הסתומים בעולם. כי פרעו זה היה הכי, הכי גבוה בקליפה. זה היה קטר דקליפה, הכי גבוה. לכן היו מגיעים לגבורה הזו, אבל הם היו כמובן משתמשים את זה לסתרה אחרה. והסתכלו הדיב זימנה דיעקב קיים בעלמה, לה התאמה דשלטה על בנוי. והסתכלו בחוכמתם וידעו כי בזמן יעקב חי בעולם, אין שום אומה ולשון יכולה לשלוט על בניו, כי כל שרי מעלה היו נכנעים ליעקב, לפי שכוחו של יעקב שולט על כל מדרגות התחתונות. אז אתה רואה, זאת אומרת, הם ידעו את זה. ידעו כל עוד שיעקב בעולם, שום דבר, אין שליטה. הוא עצר להם את כל השליטה. לכן אין רעב, הכל ברכה, הכל טוב. למה? כי יעקב פה. וידעו דעה, השתעבדו, והוא בישראל זימנין צגיעין, וגם היו יודעים שהם השתעבדו בבני ישראל זמן רב של 400 שנה. כיוון דמית יעקב חדו, לכן כיוון שמת יעקב סמכו, כי מעתה יוכלו להשתעבד בבני ישראל. אומר, אבל הסתכלו מה יהיה בסופה, הסתכלו והתבוננו מה יהיה בסוף השעבוד. וואו, תראה מה שכתוב פה, משהו מדהים, מדהים, מדהים ביותר. אז אומר בעצם הם יודעים שזה 400 שנה. אז אם יעקב אבינו ממשר, זה מוריד מ-400. וראינו באמת, כי השעבוד האמיתי באמת היה 80, כמה היה? 86 שנה. למה? כי כל עוד שהשבטים היו חיים, לא היה שעבוד באמת. מכל ה-210 בסוף, כמה היה בסופו של דבר? רק 86. כי רק כשמת לוי, אחרון שבשבטים, רק אז התחיל השעבוד ממש. אומר, עד אמתו לגורן האתד, דהו גזרה דדינה שליטה. אז מה זה גורן האתד? שהגיעו בהבנתם. זה אומר רבי יצחק, בהבנה שלהם לגורן האתד שהוא גזר הדין, היוצא מהמלכות השולטת עליהם. מה זה? למה? כי אתד, מה זה אתד? זה עם תת, לא תף, תת, אז זה בגמטריה יד. זה בגמטריה שזה יד, 14. מה זה יד? שיסוד חמש גבורות שבמלכות הרמוזות בחמש אצבעות היד. ידוע, יד ימין זה חמש חסדים. כי זה חמש, לכן יש חמש אצבעות. חמש אצבעות כי זה חמש חסדים. וביד שמאל, חמש אצבעות זה חמש הגבורות. אומר, כמה דעת אמר, וירא ישראל את היד הגדולה, והשיגו, כי יד השם תהיה בהם, כיוון דמתו לאתר, דחמו גבורן, דנפקי מאי עתד, כיוון שהגיעו בהבנתם למקום זה, ראו הגבורות היוצאות מזה העתד, שהיא המלכות, הבינו שעכשיו מתחיל כביכול עוד מעט יתחיל השעבוד. רק לא הבינו שזה יתחיל רק אחרי שנפטר אחרון שבשבטים. אבל כביכול הם ראו את כל זה בגורן העתד. עכשיו הוא מפרש. מה יקרה עתד? עכשיו לשאלה, אתה רומז על היד שזה חמישה גבורות, בסדר, בסדר. אבל למה עתד? צריך סיבה למה נקרא עתד. למה נקרא מלכות עתד? אז יוצא שהמלכות נקראת עתד, שזה רומז על החמישה גבורות. אלא מה עתד? נפקי קובין להי סיטרה ולהי סיטרה. אלא כמו שעתד, שהוא עץ של קוצים, יוצאים ממנו קוצים לצד זה ולצד זה. עתד זה עץ במציאות, כן? עתד זה עץ של קוצים. אז יש קוצים בצד זה, קוצים בצד זה. אומר, הכי נמי יד נפקי מינה. אצבען להי סיטרה ולהי סיטרה. אז אותו דבר היד, יש לך אצבע פה, אצבע שם, כאילו היד, כאילו האצבעות לא ממש שוות באותו גודל. אז זה כביכול כמו עתד. כמו כן היא היד של המלכות היוצאות ממנה אצבעות לצד זה ולצד זה. וכל אצבע ואצבע סליג בכמה גבורן, בכמה דינין, בכמה נימוסין, וכל אצבע ואצבע עולה בכמה גבורות. בכמה דינים, בכמה חוקים, כדן אז כשראו שעתידים ללקוט על ידי המלכות בהרבה מכות. גם זה הם ראו. הם ראו שסופם ללקוט במלכות.
אז מה? ויספדו, לכן כתוב אחר כך, בפסוק ויספדו. אתה חושב שהם יספידו את יעקב? לא, את עצמם, שהולכים לקבל מכות מהמלכות. ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד, על כן קרה שמה? אבל, כאילו מצרים, האבל של מצרים. כי ודאי אבל כבד זה למצרים, ולא לאחרם, כי הם עתידים ללקוט, ולא עם אחר. השתבש, ראית? זה ממש בפרשות שלנו, המכות. הנה אנחנו בפרשת בו, זה כבר עוד 3 מכות בפרשת בו, שבוע שעבר 7 מכות בפרשת ואירה. הוא אומר, זה ההספד, והספדו, אז לכן זה נקרא אבל מצרים. זה מצרים באבל בגלל המכות. רבי שמעון פריש פרשתה, רבי שמעון פירש פסוקי הפרשה ותבו לגו מערתה. הם אחר שכבר יצאו מן המערה כדי להיכנס בעיר. אתם זוכרים? הוא היה עם רבי אבא, רבי אלעזר, אז הוא פירש. עכשיו זהו, יצאו מהמערה, שבאו בדרך, עשו את כל החידושים שאמרנו עכשיו. עכשיו באו להיכנס לעיר. חזרו אליה, כי אמר חמנה דיומא דנפול ביתה במטה. אמר רבי שמעון, אני רואה, מה אני רואה? ברוח הקודש, שביום הזה ייפול בית בעיר. וואו, אז בוא ניכנס לעיר. הוא רצה לעצור את הנפילה של הבית. ויעדרון תראה ברומאי מקט רגיל, ויהיו נעדרים ומתים שני בני רומאים שמקטרגים ומוסרים את ישראל. אומר ככה, אומר, וואו, אומר, אם אני, עכשיו אם אני נכנס, כן, אני עוצר את הבית שיפול. פתאום מה הוא רואה? מי צריך למות? שתי גויים שהם מקטרגים ומוסרים את ישראל. זה רשעים. אז מה אומר רבי שמעון? אומר, אי ענה במתה לה ינפול ביתה. ואם אני אהיה בעיר, בזכותי לא ייפול הבית ולא ימות אותם הרשעים. לכן ההדרו לגו מערתה וידבו, חזרו לתוך המערה וישבו בה. אז הוא אומר ככה, אומר רבי שמעון, תראה, אנחנו צריכים להיכנס לעיר, צריך ליפול בית על שני גויים. שני גויים שמוסרים את ישראל. אם אני נכנס לעיר, לא ייפול. לא, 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 תעזוב. בוא נחזור למערה, שהבית ייפול, וכי צריך להרוג את הגויים האלו. אחר כך נחזור. לכן הם חזרו למערה. חזרו למערה, ובעזרת השם, מחר נראה את ההמשך. זה ההמשך, זה החידוש של רבי שמעון על פסוק, על פסוק בישעיה הנביא. צהלי קולך בת גלים. אז בעזרת השם, תראה את זה מחר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.